הריח, זה אחד הדברים הקשים. זה כמובן הולך ומחמיר עם הימים, זה הולך איתנו, כן. כבר כשמתקרבים למתחם, עוד לפני שנכנסים, ברור מה מתחולל בפנים. אי אפשר לתפוס את גודל האירוע, ושום דבר לא היה יכול להכין אותנו לדבר כזה. גם מבחינת הכמות, זה כמות שהיא פשוט בלתי נתפסת, בלתי נתפסת. 10 ימים שמסביב לשעון 24/7 אנחנו על זה, מהרגע הראשון. האווירה קשה, אבל פרצופי החיילים והחיילות שמשרתים כאן לא מסגירים באיזו עוצמה. כל זיהוי שאנחנו מצליחים, בבוקר הצלחנו לזהות עוד 2 חיילים שעבדנו להם המון זמן לזהות אותם, תחושה של פיצוח, תחושה של זעקת יש. הנה, הצלחנו עוד 2 חללים להביא לקבר ישראל, עוד כמה משפחות שיצרנו להם איזושהי ודאות. אין שמחה כהתרת הספקות. מחנה שורה במרכז הארץ, בסיס הרבנות הצבאית, הוא המקום שבו נקלטו כ-1,300 חללים, וממנו יוצאות יום-יום בשורות איוב. ולפעמים הדרך אל הבשורה היא דרך ארוכה. אני יודעת שיש המון שאלות שעולות סביב. למה זה לוקח כל כך הרבה זמן? אנשים לא באמת מבינים שלפעמים עובדים ימים כדי להשיג זיהוי ודאי. מאוד מאוד חשוב לנו שלא יהיו פספוסים, שלא יהיו אי-דיוקים. חשוב לנו גם הצוות של אנשים לאסוף את החפצים בשביל המשפחה. כאן עובדים מסביב לשעון כדי להשלים את מה שהופך קשה מיום ליום, זיהוי החללים. כמה רופא שיניים יש פה? קרוב ל-50 רופא שיניים. בבניין הזה? נכון. כרגע? לא, עכשיו קצת הפעילות שכחה עם הזמן, כי באמת רוב מוחלט של החללים כבר זיהינו אותם. אבל בימים הראשונים של המלחמה, קרוב ל-50 רופא שיניים. 2 מתחמים פועלים כאן זה לצד זה. האחד של המשטרה לזיהוי כמעט 1,000 חללים אזרחים, ובשני לפניכם עובדים 24/7 על זיהוי הנופלים מקרב חיילי צה"ל. עד כה זוהו בבניין הזה למעלה מ-300 חיילים וחיילות. בבניין הזה עובדים למעלה מ-1,000 חיילים, רובם אנשי מילואים, ובהם גם מחלקת חיילות. באזרחות, אביגיל בר אשר היא הייטקיסטית, וכעת מוטלת עליה אחת המשימות הקשות בצה"ל. דווקא לדבר את זה, איכשהו יותר קשה, יותר מציף מהעשייה עצמה, כמה שהיא קשה. נראה. יש פה צוות של חוסן שאיתנו בסיום משמרות, מדברים איתנו. אני בטוחה שכמו שכל המדינה מצולקת מהדבר הזה, גם אנחנו עוד נצטרך לאבד את זה עוד הרבה. אבל כרגע בסדר, כרגע עובדים. בין הקצינים פגשנו גם את מי שהיה הרב הראשי לצה"ל. זה קשה מנשוא משום המראות הבלתי נתפסים, מראות שלא חווינו בעבר. מדברים עליהם באמצעי התקשורת בכותרות, וגם אני לא רוצה לפגוע במשפחות ולרדת לפרטים. אבל אילו הייתי יכול לומר, הייתי אומר שהעולם לא ראה את הזוועה הזו, ולכן הקושי כאן הוא כפול ומכופל. אבל אני אומר לך שבאופן פרדוקסלי, תחושת השליחות שמפעמת בליבם של האנשים כאן, היא שמימית, היא נמצאת על ענן. אחד הקצינים הוותיקים כאן הוא הרב דוקטור מרדכי הלפרין, שמלאכת הזיהוי לא זרה לו עוד ממלחמת יום הכיפורים. אני מקווה שאני אצא שלם, אבל אני בטוח שישארו שריטות. גם ביום כיפור זה היה ככה. הרגשנו שאנחנו מברזל. לא היה חרבות ברזל, אבל אנחנו ברזל. אבל פתאום, אני לא הייתי, 48 שנה לא יכולתי לקרוא שום דבר על הצליחה. עד שפתאום נפתח ויכולתי לקרוא, וכתבתי את היומן של מלחמת יום הכיפורים. אני מעריך שגם פה.